אתה יודע מה אנחנו עושים פה? כן. מה עושים פה? רוקדים. רוקדים. אני מלמד פה קפוארה. זה אמנות לחימה כזאת, שהשביעו אותה בתוך ריקוד. אבל הכי הכי חשוב, שהדבר הזה הוא כיף. אתה מוכן לנסות? לנסות לא, אני רוצה לראות. רק לראות? אתה חושש ממשהו? להראות בכל העולם שחרדי עושה קפוארה, שהוא גם מתנהג כמו גוי. מה זה? כאן מוזיקה לא לרוח היום נברק. אתה יודע, שנייה, אתה עושה לך כאן את כל המועדון. סבתא של אחד הבנות, תפסה את אחד הבנות ואמרה לה שמעיפה את כל הקבוצה של הבנות שהופיעו היום. למה פתחת פה? למה דווקא פה בלב נברק? כי הנורמה זה דבר שהוא גם יכול להתעצב. אבל לא אתה תצליח לשנות אותו, אתה... את יודעת מה, אם את לא תאמיני שאני יכול לשנות נורמה, אז אני באמת לא אצליח. חלק ממה שאני עושה היום זה להחזיר לעצמי את כל מה שאיבדתי. אתה לא יכול לשכוח מה זה לחטוף סטירה ממורה באמצע הכיתה. וכל מה שקורה נשאר בשטטל. מה עושים איתך עכשיו? תמשיך להגיד אני לוזר, כי זה מה שאמרו לך להגיד כל הזמן? מה שקורה פה זה קסם. יש פה מיקס מדהים של כל הזרמים של המגזר החרדי. וזה לא משנה איזה צבע עור ואיזה כיפה יש לו. כל אחד הוא אינדיבידואל יפה ומיוחד וחשוב למיקרוקוסמוס הצבעוני והיפה שיש כאן. אין סיבה שלא תצליח. צריך לעמוד על הראש? לא. לא צריך לדעת לעמוד על הראש. צריך, אתה יודע מה צריך? פה להאמין בפנים, בלב, שאתה מסוגל.